שלום לכם ממועדון הרשת, כאן מיד תתחיל הזמרת נאוה רן בהופעתה, וכמו שסיפרו לנו מאחורי הקלעים, מדובר הערב בשיר חדש, יאללה חתונה, ובצד השני של המועדון אני רואה כבר את אברי עם נאוה רן, כן אברי? עמוק, עמוק, יאללה ביי, עמוק, יאללה ביי. ובכן, כמו שאמר ידידי ארז, אנחנו כאן במועדון הרשת, מיד נראה בשידור חי שיר של הזמרת נאוה שנמצאת כאן איתי. ערב טוב לך, הזמרת נאוה. ערב טוב לכם. סליחה, אין לנו כפרה, נו, לכי להתאמן, תעשי קצת מתייחות וזה. אבל אני רוצה להגיד... אבל תדיקור מניקור, לאטה, תעשי, תלבשי את הבונטון של הבש... בחורה נחמדה, שלום, ערב טוב לך. שלום, אתה מרגן סמי חן, כבר הכרנו. אני מרגן סמי חן, חן חן למתעניין, תודה רבה. שים לב מה יש לך פה, אופ, שתיים, זה תמיד עובד. ובכן, סמי חן, אנחנו נמצאים במועדון הרשת, אני מבין שזהו מועדון חדש, אתה רכשת והקמת מ... ובכן, המועדון כולו, ברובו וכולו, מהמסד ועד הצפחות, כולל התקרה, כולל היציקה, כולל הזפת, כולל הבטון, כולל הכל, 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 הכל שלי. בהתחלה רציתי לקרוא לו מועדון הצנחן, למה מצאתי איזה מצנח, אבל עכשיו מצאתי איזה רשת, וכל הדגים נופלים אל הרשת. ובכן, ממה זה פגישתנו האחרונה, חלו התפתחויות בקריירה של נאוה ושלך, ספר לנו. רגע, מה, מרגישים? זה שקניתי נגיד עוד איזה טבעת בשרשרת. לא, לא, אל תשים לב, אל תשים לב. זה אותה, אותו, אותו, אותו סמי, אותו סמי, שנשאר אותו מאמי. יפה מאוד. ובכן, איך נראות עכשיו התוכניות שלכם לעתיד? נראות יפות בכל מיני צבעים, בכל מיני מה שאתה רוצה. תוכניות ממש יפות. אתה יכול לפרט קצת. פוליטיקה אולי. תראה. אני אגיד לך את האמת, מה שנקרא, החיים נתנו לי טיפול רד קרפט. זאת אומרת, אני חושב, אולי באמת אנחנו נלך לפוליטיקה, נראה לי מתאים ככה אוטו גדול כזה, ככה עם טמבון וזה פלאפון. וניסה גם לנעריה, לנעריה. ניסה גם לנעריה, גם לחיפה, ויום חמישי תמיד עושים אצל אחותי בבית שמש. שלום לך. את רב אחד, למי אתה מסתכל? איך אני אוהב לעבוד על מנחים בטלוויזיה, משהו? יפה. והאם יש לך תוכניות להגיע לעולם הגדול? מה זאת אומרת? מי, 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 מי חשב בכלל שנגיע לחיפה? אז עכשיו לוס אנג'לס קטן עלינו, מותק. לוס אנג'לס, סמי דייביס, אתה מכיר? אני הולך להחליף אותו, סמי חן דייביס. ג'וניור. אולי תגיד לנו? מה זאת אומרת? Oh, once in my life, there is nothing to want in. כשיום אחד אני אדע את המילים, אני אדע את המלגינה, אני אלחין את זה, ואולי גם כן יצא איזה שיר. יפה מאוד, יפה מאוד. כן, ובכן, ובינתיים אני מבין דואט הפתעה. כן, בהחלט. אני כתבתי איזה מילים ורציתי לשדך את נאוה לאיזה זמר. כתבתי לאלטון ג'ון, כתבתי גם לג'ון לנון, משום מה לא קיבלנו תשובה. גדול, גדול, גדול. ועוד לכמה זה. בסוף יש לנו פה הפתעה שזה מהאוטוביוגרפיה הפרטית של נאוה. זה משהו שקשור בחתונה שהיא עדיין, אתה יודע, היא עוד קצת פוסטמה ואין לה את הערמומיות והפלפל בשביל למשוך גבר, אז כתבתי לה איזה שיר בעניין. יפה, יפה. ובכן... אז רגע אחד, אני רציתי רק להודות לך בהזדמנות הזאת שאנחנו נמצאים פה. תחפש אותי, תראה אם אני שמה. תראה אם אני שמה נמצא שמה. אז זהו, אז רציתי גם להודות לכם ולהגיד לכם יאללה חבר'ה, יאללה כולם, איזה חתונה, שיר אחד, בבקשה. זה מה שאומרים לי מאז אני קטנה בבית את רובצת, אוכלת ממצמצת יאללה חתונה, יאללה חתונה יאללה חתונה, יאללה חתונה זה מה שאומרים לי מאז אני קטנה בבית את רובצת, אוכלת ממצמצת יאללה חתונה, יאללה כבר בגיל שנה סגרו לי חתונה אמרו יאללה אין זמן ואיפה החתן חיפשו אז בשכונה תינוק לחתונה צחקו לי בפנים יא רב הקסקנה לא מצאתי איש היה זה עסק ביש צריך פה קצת חזון הלכתי לאלו
86 היא רק בת 5 יאללה חתונה יאללה חתונה יאללה תתחתני כבר יפה רשמנה בבית את רובצת אוכלת ממצמצת יאללה חתונה יאללה חתונה בחיפזון עם חוקת הכיעור צריך קצת בדיקור את נראית נורא תלכי למספרה תקני את הפזילה הבאת לי כבר בחילה זה היה מזמן לא בחתן החלטתי לשיר מייתי נברן כוכבת לאומית נשארתי עממית חלום של אמרגון אז מה עם החתן יאללה חתונה יאללה חתונה יאללה תתחתני כבר יפה רשמנה בבית את רובצת אוכלת ממצמצת יאללה חתונה יאללה חתונה יאללה חתונה יאללה חתונה